אהלן, מה קורה? כאן נועם. אני הולך לדבר איתכם היום על כלים חדשים שיש באבלטון, בפרט על עריכה של תווי מידי ועל Transformation Tools. בואו נצלול פנימה, נראה מה קורה. אז יש לי כאן ארבעה ערוצים, ערוץ של קונטרבאס, ערוץ של צ'לו, ערוץ של ויולה וערוץ של כינור. בואו נייצר קליפ חדש עבור הקונטרבאס ונצייר לו כמה צלילים. נתחיל עם הצליל דו אחד, ממש הצלילה האהוב עליי. נסמן אותו. נשכפל, נעלה, נשכפל, נעלה, נשכפל, נעלה, נשכפל, נעלה, נשכפל, נרד לאנשהו, נוסיף עוד איזה שני צלילים, ויופי, יש לנו תפקיד קונטרבאס נהדר. ניקח אותו ונשכפל אותו לרוץ של הצ'לו שלנו, נצבע אותו בצבע אחר, כדי שנוכל להבחין ביניהם, נסמן את כל הצלילים האלה, ונעלה אותם אוקטבה. עכשיו שהעליתי אותם אוקטבה, אני הולך להראות לכם כלי חדש של עריכת מידי, שזה בעצם אחרי שכל הצלילים האלה מסומנים, אני לוחץ על קונטרול E או קומנד E במק, ובום, חתך לנו את זה ל-16, יואו, כמה זמן חיכינו לזה? Undo, לא רציתי 16, רציתי 8, אז אני אשנה את הרזולוציה שעברה לפה למעלה, ונעשה עוד פעם קומנד E כדי לחתוך את זה ל-8, ובואו נלך ל-Pitch and Time Utilities, ונעשה Invert כדי לקבל תמונת מראה של זה. מהמם. ויופי. זה לא יפה, נשים את זה פה. אוקיי, נחמד מאוד. קול. בואו ניקח את הקליפ הזה של הקונטרבאס, נגרור אותו גם לתוך הוויולה, ושוב נצבע אותו בצבע אחר, כדי שנוכל לזהות אותן בקלות. נסמן את זה, נעלה אוקטבה ועוד אוקטבה. ופה אנחנו נעשה משהו אחר. אנחנו ניגש לטרנספורמיישן טולס, ואנחנו נשתמש בטרנספורמיישן טול שנקרא ארפג'יאט. אז אני אסובב פה איזשהו כפתור, ואנחנו רואים שזה בעצם מייצר לנו ארפג'יאט על הקליפ עצמו. ארפג'יאטור. אז אני יכול לקבוע את המרחק מהצליל, אז פה זה עולה צעד כל פעם. שני צעדים, אז זה מנגן צליל כן, צליל לא. אני יכול את מספר הסטפס לשנות, שיהיה 4 צעדים, 5 צעדים. בעצם יכול לשלוט בזה. גייט, המשך של כל אחד מהצלילים האלה. פחות רלוונטי לסאונד שאני משתמש בו, ורייט, המהירות שלהם. יש לנו פה גם סטיילים שונים, שזה עדיין קצת בגי בגרסת הבטא שאני משתמש בה, אבל בטוח יסדרו את זה בגרסה המלאה. אז יש לנו כאן ארפג'יאטור נהדר, עבור הוויולה, שלהבנתי הם אוהבים תפקידים פשוטים, נגני הוויולה. בואו נוריד את זה באוקטבה, ויופי, קיבלנו תפקיד נחמד. שלא יכעס עליי, בח. אוקיי, ניקח את הקליפ הזה, נשכפל אותו אל הכינור, ונצבע אותו בצבע נוסף, שנוכל להבחין ביניהם. נסמן את כל הצלילים, נעלה אותם 1, 2, 3 אוקטבות למעלה, ועוד קצת. אז אוקטבה ועוד שתי צעדים. נקצר את כל הצלילים האלה, ונשתמש בו בטרנספורמיישן טול נוסף, שנקרא קונקט. אז אני לוחץ על קונקט ואני אסובב את אחד מהכפתורים האלה ונראה מה קורה. בעצם מוסיף לנו פה מלא צלילים. אז מה הם עושים? אז הדנסיטי קובע את המינון שלהם, כמה הוא מוסיף. אז 100% מוסיף מלא צלילים, 1% מוסיף 100 צלילים. בוא נשאיר את זה על 100%. ספרד, מה המרחק שלהם מהצליל המקורי? אז זה צעד אחד למעלה או למטה, שתי צעדים למעלה או למטה, 3 צעדים, די ברור. רייט, המהירות של הצלילים שהוא מוסיף לנו, אז אנחנו יכולים להוסיף צלילים איטיים או צלילים מהירים. וטאי, מה שטאי עושה הוא בעצם קושר צלילים יחדיו, בעצם מעריך את הצלילים. אז בואו נעריך את זה, ופתאום אנחנו רואים שיש לנו גם צלילים ארוכים יותר. בואו נשמע את זה. אוקיי. אז יש לנו פה הרבה רעיונות ממש מגניבים, אז כמובן שלא הכל מהמם, אבל אפשר למצוא בתוך הדבר הזה. למצוא פה דברים שהם יפים. אה,
זה קצת מוזר לכל העסק הזה, אולי ניקח את החתיכה שהייתה לנו פה בהתחלה ונדביק אותה פה עוד פעם, נמחק את הצליל הזה. ועוד כלי עריכה מידי חדש שהם הוסיפו, אני מסמן שני צלילים סמוכים ואני לוחץ על Ctrl J או Command J במק ובום, חיברו לנו את זה עם Consolidate. נהדר, הללויה, סוף סוף. אז בואו נחבר את הצלילים שסמוכים אחד לשני עם Consolidate. ו... בוא נוסיף קצת שקט. מישהו פעם אמר ששקט זה גם מוזיקה. אז בוא נמחק חלק מהצלילים האלה, נקצר את זה אולי. נוסיף פה גם, אולי נמחק את הצליל הזה, ואולי עוד כמה צלילים פה, נמחק את שני אלה. יאללה, קדימה. אלה איכשהו זזו. נמחק את זה. אוקיי, ועכשיו אני הולך להוסיף, אני הולך להראות לכם Transformation Tool נוסף. אז אני הולך לסמן כמה צלילים, נסמן את זה ואת זה ואת זה ואת זה. ואנחנו הולכים להשתמש בכלי שנקרא Ornament. אז אני לוחץ על Ornament ויש לי פה שתי אפשרויות, יש לי פה Flame לתופים או Grace Note, שזה מה שאני הולך להשתמש. אז שוב, אני אסובב אחד מהכפתורים האלה, ואנחנו רואים שזה הוסיף לנו צלילים קטנים לפני הצליל. בואו נשים את הסאונד הזה בסולו, נשמע מה זה עשה. אוקיי, הוסיף לנו את הקישוט הזה. הפוזישן קובע את המרחק של שני הצלילים האלה שהוא הוסיף מהצליל המקורי שלנו, אז קרוב יותר. אוקיי, או רחוק יותר. Velocity זה העוצמה של הצלילים האלה. Amount, כמה צלילים אני רוצה להוסיף, אז אני יכול להוסיף 4 צלילים כאלה, או 1. 2 היה נחמד לי. אני יכול שהצלילים יהיו גבוהים יותר, או אותו צליל, או נמוך יותר. ו-chance זה הסיכוי שהם יופיעו, שהם יתנגנו. אז אני יכול להקטין את הצ'אנס, ואז לא בטוח שהם יתנגנו. את הצ'אנס אני יכול לראות, אגב, פה, ליד הוולוסיטי, אז יש לי צ'אנס, ואני יכול לראות שכשאני מקטין את הצ'אנס, יש להם פחות סיכוי להתנגן. נהדר. אז יש לנו את הקישוט הזה. מצוין. יופי, בוא נראה עוד איזה כלים אנחנו יכולים להדגים לכם. אז בוא נחזור חזרה לצ'לו. נסמן פה את כל הצלילים, נחזור ל-Pitch and Time Utilities, ונעשה Add Interval. Okay, והוא בעצם מוסיף לנו מרווח במרחק של שתי צעדים, או צעד אחד, או מתחת. Okay, אז הוספתי פה Interval שני צעדים מעל. בוא נוסיף עוד אחד, שזה יהיה אקורד. Okay, נחמד, או בוא נעשה Undo, אולי מספיק לי שתיים. אוקיי, אז זה עוד כלי נהדר. בוא נחזור לכינור ונראה מה עוד אני יכול לעשות עם זה. אז נסמן פה את כל הצלילים, ויש לי אפשרות שנקראת Humanize. אז לחיצה על ה-Humanize, וכל הצלילים זזו קצת ימין, זזו קצת שמאלה, אז הם לא בדיוק על הקווים עכשיו. אם נעשה זום אין, אנחנו מגלים שהם לא בדיוק על הקווים. כולם זזו קצת. כשאפס זה תנגן כמו מחשב, ומאה אחוז זה תנגן כמו נגן שאולי עשה איזה דרינק לפני, ואיפשהו באמצע נמצא יו-יומה. אוקיי, אז עשינו את זה קצת אנושי יותר. יפה, ואולי ככה, בח היה כותב תפקיד מיתרים עם אבלטון 12, אולי כן, אולי לא. נגלה בעתיד או בעבר. נתראה בסרטון הבא.